זה גז, שאולי, לא יודע, זה כאילו קצת בעייתי, זה חשמלי, לא יודע. אז זה כאילו, למה לא... לא טענת אותו? לא טענת אותו? האוטו מוטען היה. עכשיו, אז למה לא מוטען? זה עכשיו לא מוטען? לא, זה נחבא, לא יודע למה. לא הצלחתי דלוק, אולי לא הצלחתי. נדלק עכשיו. עכשיו נדלק. אתה רואה שהוא 500 קילומטר. רגע, נעשה את זה על ניוטרל. כמה טעינה יש לו? 500 קילומטר איתו. 510 ו-504. ניתק, נכון? כן, ניתק. כן, זה, אתה צריך להטעין אותו. Fortin, electric.